היי יוטיוב, והיום אני אראה לכם איך למדר את טים פורטריס. אם אתם נגיד רוצים להקליט את המסך בטים פורטריס, רוב התוכנות להקלטת מסך לא נותנים להראות את טים פורטריס במסך מלא. אז אפשר למדר אותו ככה, רואים יש לי כאן X, יורד למטה כאילו, מזהר. ואז אם הטים פורטריס שלכם במסך מלא, אז התוכנה לא תאשר לכם לצלם את הטים פורטריס, להקליט את המסך כאילו. אבל עכשיו בגלל שהטים פורטריס לא במסך מלא, התוכנה שאני מצלם את המסך מאפשרת לי. אני גם רציתי לצלם טים פורטריס וזה לא עבד לי, אז חיפשתי פתרונות וחבר שלי עזר לי. הוא ניסה בעצמו יותר מלא פעמים עד שהוא הצליח, האמת פעם אחת, אבל לא משנה. איך למדר את הטים פורטריס? אוקיי, מה שטוב בלמזער, נתחיל קודם כל, רק נתחיל. פשוט אתם יכולים לעשות X ביותר קלות במקום ללחוץ על Y פה ולהוריד את זה למטה. אבל מה, להזיז את זה הצידה, נגיד שיראו חצי מהטים פורטריס, שהטים פורטריס יהיה רק על חצי מסך וחצי מסך יהיה משהו אחר, נגיד אם אתם עושים ציטים או משהו שאני לא כל כך אוהב ציטים. אבל בואו נראה איך למזער את הטים פורטריס. לוחצים על Options, שזה פוסט, שזה כותבים את זה כמו Options, אבל זה Options. חכו, לוחצים על וידאו, ואז כאן בדיספליי מוד, אם למי שיש מסך מלא בטים פורטריס, בדיספליי מוד כתוב לו פול סקרין. אז משהו הוא משנה את זה ל-Run in Windows, ואז הוא לוחץ Apply, ואז הוא אוקיי, ואז זה לא מסך מלא. אני לא הראיתי לכם על פול סקרין כי לא רציתי שיהיה לי מסך מלא ואז התוכנה לא תאשר לי לצלם את זה. אז ככה, כפי שאתם רואים, הטים פורטריס לא במסך מלא. סרברים יש לי פה אייטם, חכו שנייה, תקוע טיפה, לא יודע למה, לא משנה. זה לא אמור להיתקע, הנה רואים 14, 12, 15, 12, 13, 14, 15, 16. עכשיו הטים פורטריס לא במסך מלא, ואז אתם יותר נוח לכם לסגור אותו ולהוריד אותו ככה, וגם אתם תוכלו להקליט ככה את המסך, כאילו להקליט את המסך של טים פורטריס, כי התוכנות לא מאפשרות. אז יאללה ביי.